ליברטריאן מהתיכון התחיל לעשות הסברה, והמדקרת מטבעון עברה לכתוב שירה, פואמת מוות. כל המעצבים הגרפיים עברו לעצב גרניקה מודרנית בדלי, ואחד שאתה לא זוכר מתי הוספת נשבע שיאנוס להם את הסבתא. Unfollow. יש מספיק unfollow לכולם. Unfollow לכל דודה, unfollow גם לטרול, unfollow לכולם כפתרון להכל. איתי unfollow. יש מספיק unfollow לכולם. Unfollow לכל דודה, unfollow גם לטרול, unfollow לכולם כפתרון להכל. הידיד המוסלמים מהונדורס קרא לפיצוץ בבית חולים ג'נוסייד, ואז כשהתברר שזה חמאס הוא חיכה קצת לעוד דברים שאי אפשר לקרוא להם ג'נוסייד. הבלוגר איש תוכן את הרס על אורות, המשיכה לתכון את הרס על אורות, רק שעכשיו לכל פוסט הנקה משמים נוסף סנף אלמנות ויתומים. Unfollow, יש מספיק unfollow לכולם. Unfollow גם לדודה, unfollow לכל טרול, unfollow לכולם כפתרון להכל. שום גאולה ליצור פיד שכולו סביב כתיף קרמבולה, זה בטח לא יציל את הכלכלה לעשות מלא אימוג'י כועס לממשלה, אבל כל עוד החיים שלי מזבלה ואף אחד לא משלם לי אבטלה, תהיה פה דיקטטורה כשרק של תמונות של חתול או חתולה, ואני לא אסדור את הפייסבוק כי אין לי משמעת עצמית לזה עכשיו. אז unfollow. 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 Unfollow.